איך עושים כדי לקום בבוקר בזמן או לפני הזמן, עדיף לפני הזמן, ככה אפשר ללמוד תורה לפני התפילה, אבל לפחות בתפילה. תשובה, בתורה זה לא כתוב וגם בתנ"ך זה לא כתוב. זאת אומרת, זה תלוי בחקירה ידועה. האם התורה ניתנה לגיבורים או לחלשים? לאנשים אמיצים או לסמרטוטים? כי אם התורה ניתנה לסמרטוטים, אז היא צריכה להסביר לנו איך הופכים מסמרטוט לאדם גיבור. אבל אם התורה ניתנה לגיבורים, והיא תסביר לנו איך לא להיות סמרטוטים, זה יהיה עלבון גדול מאוד. וכן, התורה ניתנה לגיבורים. עם ישראל היו גיבורים. אם לא היינו גיבורים, לא היינו שורדים במצרים. אמנם המצרים ריסקו אותנו, שברו אותנו, וגם מלחמת עמלק. ובכל זאת, ללכת 40 שנה במדבר, צריך להיות גיבור. וגם אחר כך לכבוש את הארץ, צריך להיות גיבור. ולכן, בתורה, לא כל כך מוסבר איך להפוך לגיבור. אבל הגלויות ריסקו אותנו והפכו אותנו לחלשים ולפחדנים, וזאת הייתה כוונת הקדוש ברוך הוא, שזה יקרה. וברחת מכל עלי נידף ופחדת. כלומר, הריסוק הזה, שאומנם ריסק מידות טובות, גם ריסק מידות רעות. כמו רופא שנותן תרופה ששוברת את החיידקים הרעים, אבל גם שוברת את האדם. אז בגלות נעשינו חלשים. בתקופת המשנה נעשינו חלשים, המשנה והגמרא, ויש שם הדרכות לחלשים. יותר מאוחר, בתקופות הראשונים והאחרונים, עוד יותר חלשים. אז יש הרבה הדרכות. עכשיו, ברוך השם, חוזרים לארץ ישראל, נעשים גיבורים. ברוך השם. בית ספר לגבורה, מדופלם, זה צה"ל. אדם נכנס לשם סמרטוט, יוצא משם גיבור, ברוך השם. לולי צהל, לולי הערבים, לולי המלחמות, היינו עדיין די חלשים. אם כן, יש הדרכות אצל רבותינו. הדרכות איך להיות גיבור במלחמה, זה לא נמצא. זה נמצא הרבה בתורה ובמשנה, ובתורה ובתנ"ך. זה ודאי. זה רואים הרבה. אבל עכשיו אנחנו מדברים להיות גיבורים בעבודת השם. רק בספר תיקון מידות הנפש לרבי שלמה עם גבירול, שני הפרקים דווקא האחרונים מלמדים אחד על הגבורה, אחד איך להתגבר על הפחד,
במובן של הגבורה המלחמתית. הוא מביא שם גיבורים, שמשון, יהושע. אבל הדרכות לגבורה בעבודת השם, עוזר ישראל בגבורה, שאדם אומר זאת כשהוא לובש חוגר את החגור, שמפריד בין החלק העליון העילאי והחלק התחתון המגושם, זה יש הרבה. יש בקיצור שולחן ערוך. פרק א', פסקה ג', יהודה בן תימא אומר, גיבור עבר אז כנמר, קל כנשר רץ כצבי, וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. זה נמצא בפתיחת הטור. בפתיחת השולחן ערוך, קוצר. גיבור כארי, כנגד הלב, כי הגבורה בעבודת הבורא יתברך היא בלב, ואמר, שתחזק לבך בעבודתו ותתגבר על היצר, לנצחו כגיבור המתגבר על סונו, לנצחו ולפילו לארץ. זה הגבורה נגד היצר הרע. לכן, צריך אדם להתגבר כארי ומיד כשיאור משנתו. ואמר מודה אני, כי מותר לומר מודה אני, לפני שנטל ידיים, וגם בלי כיפה, לא חייבים לישון עם כיפה. מידת חסידות, אבל לא חייבים. מותר לומר מודה אני. מי חיבר מודה אני אנחנו לא יודעים, אבל זה, אומרים, חסידי אשכנז או משהו כזה. יקום בזריזות לעבודת הבורא, יתברך ויתעלה, קודם שיתגבר עליו היצר הרע בתענות ותוענות לבל יקום, והתחכם עליו להשיאו בחורף. איך תקום אתה בבוקר אשכם וקור גדול? ובקיץ ישיענו, איך תקום ממיטתך ועדיין לא שבעת משנתך? או בטענות אחרות וכדומה, כי היצר הרע, הוא יודע היטב לעצות בני אדם במאמורות, בל יקום. מה שכתוב בספרי המוסר, שעם יצר הרע לא נכנסים במבטא אשכנזי, ונויסה ונויסה. יש נושא ונותן בסדר, אל תהיה נויסה ונויסן עם היצר הרע. הוא למדן גדול, הוא יפיל אותך. אלא היצר הרע, יורים, יורים מיד. יצר הרע דופק בדלת, אתה פותח את הדלת עם הצ'ופצ'יק משרשרת, זה היצר הרע, דופק לו את הדלת על הראש. או אם יש לך עינית, יצר הרע, שולף אקדח, יורד דרך הדלת, כמו במערבונים. וגמרנו. לא נכנסים איתו בנויסה ונויסה. כמובן זה לא המצאה שלו. זה כתוב בסוגיה של היצר הרע, במסכת סוכה נ"ב נ"ג, שזה נכתב בגלות. שיצר הרע דומה לכבשת הרש, משל כבשת הרש, שבהתחלה הוא נקרא הלך, אחר כך הוא נקרא אורח, אחר כך הוא נקרא איש. בהתחלה היצר הרע הוא הלך. אתה פוגש אותו ברחוב, נראה דווקא נחמד. הוא טוען טיעונים. צריך להתייחס. להתייחס. צריך פתיחות. צריך שקיפות, צריך לא להיות קנאי, צריך לרחבות דעת, לשמוע דעות אחרות. אחר כך הוא נעשה אורח, אני מזמין אותו בבית. מה, אמנם אנחנו לא מסכימים, אבל אפשר לשוחח. אז מזמינים אותו הביתה כדי לדבר. הרי זה בבית שלי, ואחר כך הוא איש, הוא בא לבית והוא שולט והוא מארגן את הכל. זה הגמרא מסבירה את זה, וזה מבואר בריחות, במהר"ל,
נתיבות עולם, נתיב כוח היצר, שם הוא מסביר בעריכות כל הסוגיה הזאת. ולכן יצר הרע אין נושא ונותן. מיד יורים, מיד. זה כמו מחבלים, יורים מיד. אם אתה תופס אותו, אחר כך יש משפטים ועניינים וסחיטות ושחרור מחבלים. ולכן, כל בעל נפש, הירא וחרד לדבר השם, צריך להתגבר עליו ולא ישמע לו. לא להקשיב, לא, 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 מיד יורים, מיד יורים. ואף אם יכבד עליו הדבר מפני כבדות הגוף ועצלותו, כי האדם יש לו גוף כבד, עיין למשל ספר התניא בהתחלה, על ארבע כוחות ששולטים בפסיכולוגיה הפנימית של האדם, כוח האש, כוח המים, כוח האוויר, כוח האפר, כוח האש, כעס, כוח האוויר, דברים בטלים, מדבר באוויר, כוח האוויר, מים, הנאות, ושם הנאות, האש זה גם כוח הגאווה, גם הגאווה, גם האש, גם הכעס, וכוח האפר, כבד, וזה עצלן, אני לא זז, זאת אומרת, אנחנו יודעים. כמובן אפשר להשתמש בהם לא טוב. יש הרוח, העליון, יש אש, התורה, ויש אדמה, היציבות החזקה של האדם. אתה לא איפה, למה אתה לא קם? יש לי יציבות חזקה במיטה, בסדר, זה לא המקום של היציבות. אז יש היוצוד האפרי, שזה יוצוד העצלות. ישים מגמתו רצון מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וישים אל ליבו. פה יש תחבולה. כי אם היה קורא אותו איזה אדם לאיזה עסק שיחביח בו ממון או לגבות חובו, או שהיה קורא אותו שיציל את ממונו מן ההפסד, כגון מן הפתה דפלה דליקה בעיר וכדומה, בוודאי היה קם בזריזות מיד מפני אהבת ממונו ולא התרשן. זאת אומרת, זו הוכחה מדעית. שאדם אומר, אין לי כוח. ואם הבית שלך היה עולה באש, אז היה לי כוח. אז אתה רואה שיש לך כוח. לא מדבר על אדם שאין לו כוח. הקדוש ברוך הוא אינו מצווה על האדם דברים בלתי אפשריים. כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה בתורה, כגון לקום בבוקר לתפילה, סימן שזה אפשרי. וכפי שאמר הפילוסוף קאנט, אתה חייב, סימן שאתה יכול. ואפילו בילדותי מסכן, בין שאר ייסורים שהיו לי בבית הספר. שם לומדים כל מיני דברים, שמטס. אז גם למדתי גרמנית. וספר הגרמנית היה לו שם, ורוויל דר קאן. תרגום. מי שרוצה, הוא יכול. בגלל שגרמנית זה קשה שפה, מאוד. אז, אבל מי שרוצה, הוא יכול. אפילו בבית המדרש של הגאון מווילנה, הייתה מליצה ביידיש. אתה רוצה להיות גאון? גאון מווילנה. וילנו ביידיש זה רק תרצה. גאון? וילנה. וילנו. רק תרצה תהיה גאון. כמובן זה לא מדויק, לא כל מי שרוצה יהיה הגאון מווילנה, אבל יצליח משהו, כן? אם הדור שקיבל את התורה, או מי שהתורה נועדה, זה לאנשים גיבורים, אז למה צריך להם עליהם במות יומת וכל מיני כאלה? כי צריך אמצעי עזר. צריך גם אמצעי עזר לאדם. קודם כל, יש אנשים באומה ש... מה שאומרים, עם הוא גיבור. זה לא כולם. זה סטטיסטי. יש גם אנשים חלשים באומה. איך אמרנו, פרשת משפטים זה מתחיל במי?
גנב, וזה, הוא גנב, נמכר בגניבתו. גם אנשים חלשים, צריך לדאוג להם. זה דבר אחד. ב', גם אנשים גיבורים, הם צריכים יראת העונש. התורה, למשל על הרב קוק מדבר, יראת הרוממות, יראת השם העליונה, וכו'. אבל הוא לא ביטל יראת העונש. זה מבואר באורות הקודש כרך ד', אלא שהעיקר זה יראת השם, יראת העונש, זה סיוע. גם אנשים גיבורים, כמו שמואל, לא שמואל, בסוף מסכת קידושין, חסידה, רב עמרם חסידה, שפדיון שבויות, שם על הגג שבויה, הסיר את הסולם באמצע הלילה, הירח נצנץ עליה, לבד הרים סולם שצריך 10 אנשים כדי להרים וטיפס על הסולם, ובאמצע הסולם צעק אש, בואו לחבות את האש, אין לו שום אש, הבינו בדיוק למה הוא צעק, אמרו לו חכמים, אתה המתת עלינו בושה, הוא אמר עדיף בושה פה מאשר בושה שם, אבל הוא היה, קראו לו רב עמרם חסידה, וכל המוראים וכל התנאים היו חסידים, אז אם קראו לו חסיד, סימן שחסיד בריבוע, אבל הוא, גם הוא היה צריך בתור מניע, את המניע הנמוך הזה, שזה הבושה החברתית. כלומר, זה מסייע, גם לגיבורים. ולכן, התורה היא לא מחקה את יראת העונש. זה גם כתוב בפרק הראשון של אורות התשובה. תשובה טבעית, תשובה אמונית, תשובה שכלית. אז הוא אומר, אבל זה בנוי על התשובה הטבעית. מה זה התשובה הטבעית? אם אתה תמשיך לאכול טונות, אתה תרחב לך הבטן. ככה אתה מדבר אליי. ואני תלמיד של הרב קוק. גומע את האור האלוקי המתפלס בהוויה. עזוב הוויה, עזוב איזה... עובדה שאתה צריך גם זה. אז לכן, יש גם, הקומה התחתית היא לא נמחקת, אף פעם. נחזור לענייננו. אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על זמן התנך, מדברים על היום. מה התנך ידעו בלעדיך? גם ילדים. ולכן, וכן אם היה צריך ללכת לעבודת המלך, היה גם בזריזות ואולי מתרשל, פן יעלילו עליו. או כדי למסור חן בעיני המלך. כלומר, האדם הוא בצבא, אומר לקצין, קום. מה השעה? 5. 5. אני אקום למניין של 10. ואינה מניין של 10. ואינה. אתה מתייצב אצלי עם 10 ממיות מים, באחת, שתיים, שלוש, ארבע בלילה. מה זה מניין של 10? לכן בצבא, פתאום זריז. על אחת כמה וכמה לעבודת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שיש לו להיזהר לקום במהירות ובזריזות. ומרגיל את עצמו בזה הדרך 4 או 5 פעמים לא יכבד עליו אחר כך. ובא להיטהר מסייעין לו. או, יש פה פנינה. הבטחה סגולה, סגולה מבעל קיצור שולחן ערוך. שאם 4-5 פעמים הוא יעשה זאת, לא יכבד עליו. אבל הוא לא כתב מקור. בכלל אין פה מקורות. חידה, המקור במשנה. איזה משנה? רמז. משנה שבת. נכון, אדם מפנה 4 או 5 קופות של תבן. מה זה 4 או 5? גם 3 או 6 או 7. אם כן, יש שם מקור 4 או 5. חידה. קושי על המשנה. בישיבות לא עושים חשבון עם אף אחד. מקשים על הקיצור שלכן ארוך, מקשים על המשנה, מקשים... מניין המשנה 4 ו-5? זה כבר כתוב מפרשי המשנה. מה? תשלומי 4 ו-5.
עכשיו, אתה עצלן, בטלן, סטלן, כדי לצאת מזה, אתה צריך לשלם תשלומי 4 ו-5. זה הכל. 4 או 5, תלוי. טבח או מחר, חולו, צון או בקר. צון זה 5, בקר זה 4. אם הוא טבח או מחר. טבח או מחר. זה מעניין, טבח או מחר. למה צריך לשלם כל כך הרבה? אם הוא טבח הוא מחר, למה 4-5? הוא גנב אחד, יחזיר אחד. מי ששואל שאלה כזאת, סימן שהוא לא חקלאי. והוא לא יודע כמה הלב כואב לחקלאי, שגנבו לו, והקל וחומר הרגו לו. זה לא הערך של הכסף. זה לא הכסף. הוא קשור נפשית. מניין הוכחה מהתורה שהחקלאית קשור נפשית לכבש ולשור? מה? נגד ראובן, כן. זה נכון, אבל שם אפשר לומר זה בשביל הכסף. זה לא נפשית. נפשית, שורך תבוח לפניך ובנותיך נתונות ל... המזר. כלומר, כמו שזה כואב לו שביתו נגנבה, אותו דבר, או לא אותו דבר, אלא מעין זה כואב לו שתפחו לו את השור. מי שלא חקלאי לא מבין את זה. אבל על מה דיברנו? הכל פנים, היצר הטוב שלך נגנב, נטבח, נמכר. עכשיו, כדי להתגבר עליו, אתה צריך לשלם, כל דבר יש תשלום, 4 ו-5. אחרי 4 ו-5 פעמים, לא יכבד. לא אמרנו שאז לא צריך להתאמץ. ברוך השם צריך להתאמץ. אבל זה קל. תנסו, 4 ו-5. אבל איך נצליח 4 ו-5 פעמים ראשונות? לפעמים אפשר להיעזר על ידי חבר. לבקש מחבר, תראה, תקים אותי. אם אני לא קם, תשפוך עליי מים קרים, מקומקום. לא עוזר, מים רותחים. לא עוזר, תחבר אותי לאלקטרודות ותכניס זרם. לא עוזר, 10 וולט, 1,000,000 וולט. אל תרפה עליי, ובמיוחד, גם אם אני אומר לך, שמה שביקשתי ממך אתמול, בוטל, אל תקשיב לי. יש כזה סיפור אצל היוונים הטיפשים על אודיסאוס. אחד, זה מלחמת טרויה, נסע הרבה. נסע בספינה, והספינה עברה במקום שיש שם בנות ים, סירנות. זה לא קיים כמובן. אומנם כתוב בגמרא, חולין, האם סירנה זה כשר או לא? זה לא קשר. זה היינו יודעים מראש. אבל השאלה מאיזה דין זה לא קשר. מלבד שזה לא מנומס. סתם להרוג, זה סירנה לכל תדג. אלא, זה, אז אתה רואה עם הגמרא שאלה אם זה קיים או לא. אם זה קשר או לא סימן שקיים. לא נכון. אדם שואל שאלה רב, הרב עונה. מה זה קשור אם זה קיים או לא קיים? זה נקרא איך היא תמצא. אם היה דבר כזה, למה זה לא קשה? אז יש שם סירנות ששרו, אז זה המצאות. אנחנו יודעים מי המציא את זה. מלאך, נוסע בים 2 שנים, לא פגש אישה. אז הוא כזה צמא רעב, ויש דולפין שקופץ ועושה, אז הוא מדמיין שזה בחורה. זהו, זה המקור. אז שם הסירנות שרות, והן שרות כל כך יפה, שכולם שומעים אותם, קופצים לים וטובעים. נפקא מינה, אסור לשמוע הכל. אבל הוא רצה לשמוע.
אז הוא אמר למלאכים, אתם תשימו פקקים באוזניים, לא לשמוע, ולי לא. תקשורו אותי לתורן, לפני שנעבור שם, כי הוא רוצה להפסיד את הכל בסירן הערבה שאפשר לשמוע, וגם אם אני משתולל על התורן, אל תשימו לב. עברו שם, הוא שמע, וזה כל כך יפה, רצה לקפוץ לים אבל הקשור, אז הוא צעק, תתירו אותי. ולא התיר אותו, כי לא שמעו. הוא אמר, אני מבטל את הפקודה של אתמול, הוא היה קצין, אבל לא שמעו. לכן, אם אתה מבקש מחבר שלך, כל דבר אפשר ללמוד ממנו לעבודת השם. גם של היוונים השטויות. אתה מבקש ממנו, תשפוך עליי מים רותחים, תחשמל אותי, תקה אותי, תכניס לי חתול, תחת החולצה, לא משנה מה. כשאתה בא לעשות את זה, תשים פקקים באוזניים. כי אחרת הוא יגיד לך, בוטל, בוטל. או יכול בנדר, או צריך שלושה רבנים כבר להביא, וכולו. צריך בתקיפות. או אז אפשר למשוך אותו על הרצפה, על המיטה, ואפשר, הרבה, אדם הוא לא מצליח. אז צריך לבקש, בשביל זה, יש חברים שיעזרו לו, אבל הכי טוב, שיהיה גיבור ושיקום. הרי, אם כתוב בקיצור שולחן ערוך, שיהיה גיבור כאריה לקום, שמע מיני טרי. א', שיש לאנשים בעיה כזאת, אחר לקום. זה לא בעיה חדשה, זה כבר היה אז. ב', שאפשר להתגבר. גם בספר, הוא מביא במסילת ישרים, מספר משלי. הדלת סובבת על צירה, והצל על מיטתו. מסתובב, עוד מעט שינה, עוד מעט חבוק ידיים. נו, אבל אמרת שמזמן התנ"ך היו גיבורים. ודאי היו גיבורים. אבל הוא החליט להיות הצל. הוא רוצה להיות הצל, זו החלטה שלו. כל דבר אפשר להחליט. אבל אפשר להתגבר. עיין ספר, עקדת יצחק, יצחק הרמה, בהתחלה, האדם נברא לוחם. הקדוש הוא שם בכוונה את האדם במצבים שיש לו מאבקים פנימיים. גם פרק א' מסילת ישרים. האדם נמצא במלחמה הקשה, פנים ואחור. היצר הרע תוקף אותו מקדימה או מאחורה? מה זה יצר הרע שתוקף מקדימה? אומר לו, אל תקום, אתה עייף. תקום אחר כך, לא יקרה כלום, הגמרא לא תצטנן. והוא תוקף אותו מאחור, אל תלך לישון, תשב עוד על הגמרא. הרי זה קדוש, צריך ללמוד תורה, על ביטול תורה ללכת לישון. לא, תלמד, אל תלמד, אתה לא תצטרך לקום בבוקר. הנציב מוולוז'ין מסתובב בישיבה, ותלמידים שלמדו מאוחר, אמר להם לך לישון. הוא מביא את הפסוק במשלי, קום הצל, עד מתי תישן, היה קורא, קום הצל, עד מתי? תישן. עד מתי אתה עצלן? זה היצר הרע שתוקף מאחור. אז זה גם כתוב בהרבה ספרים, אדם הוא לומד כל אל שבועות, הוא לא קם בתפילה. לומד כל אל השנה רבה, לא קם לתפילה. זה גם היצר הרע שתוקף מאחור. זה קשה להילחם עם נגד אויב מקדימה ומאחורה. זה המצאה של אורד וינגייט, אני חושב, שהיה במלחמת העולם הראשונה. שהצבא הבריטי להצניח יחידות מאחורי קווי האויב ולתקוף אותו מאחור. אבל מסילת ישרים כבר ידע את זה,
שאפשר לתקוף את האויב מקדימה מאחורה. וככה הוא נפל בקרב, אורדווין קייטס. לא יודעים בדיוק איפה הוא נהרג, הוא נעלם, אבל הוא היה ביחידות האלה. אגב, גם צה"ל תמיד מצניח או מעביר כוחות מאחורי האויב. כמובן, זה תפקידים מאוד מסוכנים, אבל עושים את זה. לכן אברהם נברא לוחם, וצריך להילחם. כל החיים צריך להילחם נגד היצר הרע. ואדם שמנצח את היצר הרע, הוא שמח, הוא מאושר, וכו' וכו'. זה האושר הגדול. לא אמרתי שצריך לנצח בשביל האושר. צריך לנצח כי זה עבודת השם. אבל ודאי אדם, יש לו שמחה גדולה בדבר הזה. זה הכלל. לא להקשיב ליצר הרע, צריך שעון. בשנייה שהשעון מצלצל, קופצים. אדם צריך לתכנת את עצמו לפני שהוא הולך לישון. לדמיין. שעון מצלצל, אני קופץ. דמיין, אני קופץ. דמיין, דמיין. לחשוב הרבה. זה כזה מוטבע. הוא מצליח לעשות את זה. אלא אם כן הוא חולם שהוא קם. יש אדם שחולם שהוא קם. וחברו אומר לו, נוקום, כבר קמתי. זאת אומרת, הוא חצי בחלום, חצי לא בחלום, וכולו, הוא חולם שהוא קם. אז לא לחלום שהוא קם, אלא להתגבר כארי. אגב, גם בגלות לפעמים היו אנשים גיבורים. זה לא שלא היו גיבורים. בסוף מסכת יבמות, באו אנשים אויבים, היה שם תלמיד חכם, לקח ענף של עץ וגירש את כולם. מישהו אמר לו, יישר כוחך אריה. אמר, איך אתם יודעים שקוראים לי אריה? לא ידענו, רק ראינו שאתה מתנהג כמו אריה. האם אני רומז לרם אחד בישיבה? לא רומז, אומר גלוי. טוב, עד כאן היום.